כן, אנחנו... הכל בסדר? לא נורא, לא נורא. אה, גם זה? התחשבתי בך. אנחנו יש לנו הלכות פורים. נראה מה שיש לנו פה. כן, השולחן ערוך אומר, סימן, תפרש פטט, סעיף בית. אחד הקורא ואחד השומע מן הקורא יצא ידי חובתו, והוא שישמע ממי שהוא חייב לקרוא בקריאתה. לפיכך, אם היה קורא חש, אם היה קורא חירש, או קטן, או שוטה, שמע ממנו לא יצא. ויש אומרים שאנשים אינם מוציאות את האנשים. הרבה גופי תורה יש בסעיף הזה, הרבה הלכות. הכל בנשימה אחת. אז מה נתחיל? נתחיל עם העניין הזה של הנשים. האם נשים מוציאות ידי חובה או לא מוציאות ידי חובה? בחזון עובדיה הולך, בחזון עובדיה הולך אומר לי שיש כאן סתם ויש בשולחן ערוך והלכה שאישה יכולה להוציא ידי חובה. זה דבר בכלל לא פשוט, וככה גם מגן אברהם לא לומד, ונלמד את זה עכשיו, עד כמה זה לומדים את הקריאה. בוא נלמד קודם כל את החזון עובדיה. יש כלל גדול בתורה, שאתה רוצה להבין משהו, קודם כל תלמד את השיטה כנגד, שאתה רוצה להגיד שהיא לא נכונה, או שלא, לא, אתה לא רוצה לפסוק כמוה, אבל אתה חייב להבין אותה טוב על בוריה. זאת אומרת, זה לא ייתכן שאתה חולק על מישהו, ואתה משוכנע שאתה צודק, לא הבנת את הצד השני. כדי לחלוק, אתה צריך להבין את הצד השני במאת האחוזים עד כמה שאפשר. ואז אחר כך אתה אומר, בוא נראה אולי אחרת ומה קורה פה. בסדר? אז אנחנו קודם כל צריכים להבין את חזון עובדיה על בוריו בצורה ברורה, נסביר אותו בעזרת השם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. עכשיו, אז השולחן ערוך אמר לנו כאן שתי סעיפים. הסעיף הקודם שלא קראתי אותו, זה הכל חייבים בקריאתה, אנשים ונשים וגרים ועבדים משוחררים. אז הוא אמר לי פה שנשים חייבות, נכון? נשים חייבות בקריאת מגילה. אף הן היו באותו הנס, מצוין, אז הם היו בקריאת מגילה. הסעיף הבא, אחד הקורא ואחד השומע מן הקורא יצא ידי חובתו, וישמע ממישהו חייב בקריאתה. לפיכך משמע מחשו לא יצא. מה משמע? שבסעיף הקודם מה אמרת לי? נשים חייבות. מה הסעיף הבא אתה אומר לי? מי שחייב מוציא. חוץ מחשו. אז בעצם הדבר שקישרתי בין הסעיפים, משמע מפורש, שאישה מוציאה ידי חובה. כי אם אישה חייבת, ואמרת לי כל מי שחייב מוציא. ואחד הקורא ואחד שמע מקורא יצא, והוא שישמע ממישהו חייב בקריאתה. אחרי שאמרת לי בסעיף א' שאישה חייבת, אז גם אישה מוציאה. לא ככה? ככה הוא מבין בחזון עובדיה שזה סתם מרן. שסתם מרן סובר שאישה מוציאה ידי חובה. וזה מסיים מרן ואומר, ויש אומרים שהנשים אינה מוציאות את מה? את האנשים. זאת אומרת שאישה היא חייבת, אבל היא לא יכולה להוציא גבר. אז לפי ההבנה הזאת, זה סתם ויש בשולחן ערוך והלכה כסתם. לא קשור לצניות בשלב זה, אנחנו מדברים פה מדין אפילו בבית. אישה את בעלה. לא מדובר בציבור, לא, בציבור זה שלב אחר. אז זה ככה הבנה של חזון עובדיה, ככה הוא מבין. אבל לפי, יש לנו פריחה לדבר הזה, שזה לא הסבר ככה. למה? כיוון שאתה חייב לראות מה המקורות של מרן ולראות איך הוא עבד. הכל בחייבים בקריאתה אנשים ונשים, זה גמרא במסכת ערכין בתחילתה. זה גמרא מסכת ערכין. הכל חייבים בקריאת מגילה, אנשים ונשים, זה משנה במסכת בערכין, דף ב' עמוד א'. אחר כך, סעיף ב', אחד הקורא ואחד השומע מפי הקורא יצא ידי חובתו, והוא שישמע ממי שמחויב בדבר, זה גמרא אחרת במסכת מגילה. זה גמרא אחרת לגמרי במגילה, דף י"ט. אז ממה שהשולחן אחד, ואת שתי הסעיפים ביחד אתה לומד להלכות? כאילו, תהיה במקום מרן, מה אתה רוצה ממנו? הוא בסעיף א' העתיק, זה בעצם הטור עשה את זה. הוא מעתיק לך קודם כל את הגמרא בערכין, שחייבים, מי חייב בקריאת מגילה, מי לא, זה משנה בערכין. אחר כך יש עוד דין שהוא נוסף, שהוא לא קשור לסעיף הקודם לכאורה, זה גמרא אחרת במגילה, שמי ששומע מפי החייב יצא, ומי ששומע ממי שלא חייב, כגון חשו לא יצא.
אבל אין שום קשר בין סעיף א' לסעיף ב'. אתה, כשאתה יושב קורא את הספר, אתה אומר לי, כתוב פה מפורש, אישה מוציאה ידי חובה. אבל כשאתה מסתכל במקורות של מרן, אתה רואה מאיפה הוא שאב את הדברים, אין שום קשר בין אחד לשני. זה לא ששתיהם משנה במסכת מגילה שיש קשר. זה מסכת ערכין וזה מסכת מגילה. זאת אומרת שאין קשר בין הדברים. אז תפריד, סעיף א' זה סעיף א', סעיף ב' זה סעיף ב'. אז אל תדון לי ותגיד לי עכשיו משמע שאישה חייבת, ומוציאה ידי חובה. מובן? במגילה לא כתוב כלום. אין, זה משנה במסכת ערכין. במגילה כתוב אחד השומע מפי הקורא יצא והוא שחייב וחוץ מחשו. משנה שמי ששמע מגילה מחירש, שוטה וקטן לא יצא ידי חובתו. זה משנה מסכת מגילה. מה זה קשור? מגילה, בטח שמע מגילה. מה זה קשור לגמרא למשנה במסכת ערכין שכולם חייבים בקריאתה, אנשים ונשים? מה זה קשור? אתה, יש לך תלונות על מרן, למה חיברת את הסעיפים? אתה תהיה במקומו, מה קרה? מה אתה עושה סיפור? מי אמר שזה קשור? זה שתי סעיפים שונים שאין קשר ביניהם, לא? הוא מצטט לך, זה הטור גם עשה, קודם כל מצטטים מחייב בכלל ואחר כך יש לנו דין שחש הוא פטור. אבל מי אמר שתדקדק לי מכאן ראיה שמרן סובר כדעת הראשונים שנשים מוציאות את הגברים? מה, מאיפה באת? הבנת? כשאתה מסתכל במקורות אתה רואה שזה מקורות שונים במקומות שונים. אז אין לך כאן תביעה על מרן למה חיברת את הסעיפים. מה אתה רוצה, שיכתוב לך קודם כל את החשו ואחר כך את הכל חייבים בקריאתה? הוא כתב לך סדר משתי גמרות שונות. ולכן קשה מאוד לבוא ולומר שיש פה סתם נגד היש, אלא בסתם מרן לא דיבר בזה בכלל. אז יש לי רק יש אומרים. הכללים אומרים שכשיש יש אומרים ואין סתם, עליך כיש אומרים. זה כלל אחד, זה לא פשוט הכלל הזה. יש לנו מחלוקת בכלל הזה מאוד. שמרן מביא יש אומרים, או יש מי שאומר אפילו, וזה מחלוקת בבית יוסף, מחלוקת ראשונים, האם דעתו כיש אומרים או לא. רב פעלים אומר דעתו כיש אומרים, סבא ככה אוחז בהרבה מקומות שדעתו כיש אומרים. יש משנה ברורה אומר שלא, יש הרבה חולקים אומרים שלא. זה אחד המחלוקות הגדולים, מה הדין כשיש מחלוקת ומרן בשולחן ערוך אומר יש אומרים. למה אמר יש אומרים? להגיד לך אולי שההלכה לא ככה, ככה שולחן גבוה סובר שיש אומרים וההלכה לא ככה. בקיצור זה מחלוקת גדולה. אז ככה, אז יש שתי נושאים שונים. זאת אומרת, לבוא ולומר שיש פה סתם נגד היש, זה קשה להגיד. זה ראיה גדולה, צריך לדבר להגיד שזה ככה. החזון לוודאי הבין ככה, וזה פשוט לא שאישה מוציאה ידי חובה. שלב שני, טוב, אז מרן מביא רק יש. כשמרן מביא רק יש, מה דעתו? האם דעתו באמת ככה? זה גם מחלוקת. ויותר נראה שכן. אז דחמד הולך יותר השכן, וזה מה שאומר פה, ויש אומרים שאנשים אינם מוציאות. לכן, לכתחילה אנחנו משתדלים מאוד שאישה לא תוציא גבר ידי חובה בכלל. מאוד משתדלים בזה עד כמה שאפשר. יש תשובה בספר עזרת מצר, שהוא נשאל מה עדיף, קטן שיוציא או אישה, הוא מעדיף קטן מאישה. כן, ככה הוא כותב. כן, זה קורה עם חולים, שהבעל חולה ואישה קורא לו. אתה יודע, הפעם ראיתי, הייתי בשוק ארבעת המינים, ואתה רואה אישה קונת ארבעת המינים, מה אתה אומר? אתה יודע, יש נשות הכותל, יש חבר'ה בעייתיים. נראה לך? לא, מה שהתברר, השם ישמור, בעלה היה בבית חולים, והיא קנתה לו ארבעת המינים. זה צריך להעמיד זכות, לא לחשוד בה שהיא נשות הכותל, לא צריך למהר. לא משנה עכשיו, כן, גם ספרדים צריכים לנענע, בלי ברכה זה עוד עניין, צריך לקיים את המצווה, זה דבר גדול לקיים מצוות. נחזור לעניינים. לכן אנחנו מאוד משתדלים בהלכה הזאת להשתדל, זה בא שבכלל לבטלה. כאילו, מה אתה תעשה? אתה תברך? הפתרון הוא עד כמה שאפשר שהגבר יקרא. אז מה עושים? תמיד יש בעיות. הרי אישה לא יודעת לקרוא, בינינו. הגברים בקושי יודעים מה נשים יודעות. מי יודע לקרוא מגילה? באמת. אז מה הפתרון? הפתרון הוא ככה, שאחד תופס חומש, ואחד תופס מגילה. ואחד מתקן את השני, נכון? ככה זה עובד. אז מה שצריך לעשות זה שהאישה תתפוס את החומש, והאיש יתפוס את המגילה, והיא תתקן אותו, במקום שיהיה הפוך. כן? כמה שאפשר להתאמץ שהוא יקרא, יקרא, ואם הוא לא מסוגל לקרוא, אז זה כמעט אנוס רחמנה פטרה, אז אישה קרא לו, יצא ידי חובה של איזה מנדאמר.
אוזניה יותר טוב, נכון. אוזניה הכי טוב. אם יש לך מקרה מגילה בהקלטה, אז אתה קורא כמו תוקי. שומע באוזניה אחת, הרי צריך להשמיע על אוזנו, כמו שנראה עוד מעט. אתה שומע כמו תוקי, שומע את הקריאה באוזן אחת, מחזן מומחה, ואתה חוזר אחריו, מילה במילה, וזהו. כן, אמר הרב מזוז, זה לא חזן, זה תוקי. תוקי לא תוקי, יוצאים ידי חובה, מה אכפת לי איך תקרא לו. בסדר? אבל זה פתרון טוב, היום יש אוזניות, ואתה יכול לשמוע את הקריאה, ולהקריא אותה בצורה ראותה וטובה. מה? מוציא בפי. כן? שומע ומוציא בפי. מוציא בפי ושומע, והכל ככה, זה גם פתרון הולם. אז צריך להשתדל מאוד בעניין הזה, שאישה לא תוציא ידי חובה. עכשיו, בנוגע למגן אברהם פה, מקשר אותי להלכות קריאת ספר תורה. בקריאת ספר תורה, האם אישה יכולה לעלות לספר תורה? חז"ל אומרים, הכל עולים למניין שבעה. ואפילו אישה, אבל אמרו חכמים, אישה לא תקרא מפני כבוד ציבור. עכשיו, איך לומדים את ההלכה הזאת? האם בפועל אישה יכולה לעלות לתורה, לספר תורה? ההלכה אסור. כי הסיכום של הסוגיה, שהמשנה אומרת שלא תעלה, משום כבוד ציבור. כבוד ציבור זה לא מה בכך. חכמים תקנו שאישה לא עולה לספר תורה. אל תגיד לי אישה עולה לספר תורה. לא בא בחשבון. אלא אישה לא עולה לספר תורה, משום כבוד ציבור. אז הוא הדין גם במגילה. אם אתה מדבר איתי על ציבור, שאישה תוציא ידי חובה ציבור, לא בא בחשבון. כמו שבקריאת ספר תורה כתוב, אישה לא תעלה משום כבוד ציבור, אותו דבר גם כן בקריאת מגילה, אותו דבר. אישה אסור לה לקרוא בציבור משום כבוד ציבור. שנה ברורה מחדש חידוש גדול מאוד, שאישה לא תעלה בציבור, אפילו ציבור של נשים. אם יש לי כאן מניין של נשים, ואין מי שיקרא להם רק אישה, אומר גם בזה אישה לא תעלה. וזה לא נכון, מעיר עליו הרב אויבך, ככה הוא מביא בשם קורבן נתנאל, שכך כתב התוספות במסכת סוכה בדף ל"ח, שרואים בתוספות, רואים שזה לא כתוב. אז יש כאן טעות של גברא רבא, הקורבן נתנאל הגברא רבא, אבל יש כאן טעות. וראיתי הרב אויבך מעיר את זה, זה לא כתוב בתוספות, וזה לא נכון, ואישה יכולה להיות חזנית לציבור נשים, אין לנו בעיה עם זה. במקרה שהיא יודעת לקרוא, אישה יכולה לקרוא לציבור של נשים, אין בעיה. טוב? רגע, רגע. עכשיו, כאן יש לנו שאלה גדולה, איפה הלך כל באישה ערווה? ובפרט, שכל העניין של הקריאה חייב להיות עם טעמי המקרא. לכתחילה לקרוא בלי טעמי המקרא, אין לך חסרון גדול מזה. וכל העניין לפי האריז"ל בקריאה, זה גם בפשט, אבל האריז"ל זה כל העניין, זה להכניס את הטעמים בקריאה, ולהכניס את ה... זה התיקון הגדול. אז מה, היא תקרא בלי טעמים? היא תקרא כמו בצורה שטחית? אין לך חסרון גדול מזה. מה מדובר? אז מה אתה אומר לי שאישה כאן תקרא, אתה אומר לי מפני כבוד ציבור לא תקרא בתורה. משמע שבלי כבוד ציבור מותר לה לקרוא בתורה. איפה שמענו דבר כזה? איפה הלך כל באישה ערווה? אז סבא מדבר בזה והוא רוצה לומר בחווה דעת שאין כל באישה ערווה בדבר שמצווה. זה חידוש עצום להגיד את זה. קרא לך בתורה, תעשה לך זר ריקה, מקף שופר הולך, ממש, תעשה לך פה מעולה, זה, אומר לך, לא, זה מצווה, זה הכל בסדר, נראה לך, מה קורה פה, מה אנחנו, כאלה אנשים רוחניים, כן? איך אפשר להגיד דבר כזה? אור לציון אומר, עד שאתה שואל שאלה כזאת, יש עוד שאלה נוספת, איך אישה תעלה לתורה, איפה הלך דין מחיצה? יש לנו דין שבית הכנסת חייב להיות מחיצה, ואסור שיהיה בית כנסת בלי מחיצה. למה, מה קרה? אישה תעלה לספר תורה, איפה הלך דין מחיצה? מה זה פה? פריצות? איפה? זה חיוב גמור של מחיצה. מחיצה זה נלף בגמרא במסכת סוכה, דף מדלת, מספד עד הדרימון, ומדברי קבלה. מדברי קבלה, זה כתוב בנביא שנשים לבד וגברים לבד. ודברי קבלה, מה אתה יכול לדלג על זה? שלא צריך מחיצה? מה קרה? מה אתה אומר? נפרד. איזה מין קריאה בתורה בנפרד? צריך מניין. ספר תורה עם מניין והיא עומדת במחיצה בפני עצמה? איפה, מאיפה באנו? לאיפה אנחנו הולכים? מה, מה זה, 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 זה פריצות שאין כדוגמתה, מה, מה קורה פה? הרי אומרים לך חכמים, אישה לא תעלה, פני כבוד ציבור. אז יש כאן שתי שאלות, וכל קושיה קשה מחברתה. אור לציון מתרץ את זה בתירוץ נפלא ביותר. למרות שזה קצת דוחק, אבל זה הכרחי, הקושיות חזקות. אומר, מדובר פה באימא שיש לה 10 ילדים.
אז יש לה מניין כי זה הילדים שלה. כל בה יישאר ואין פה. פריצות אין פה. שבת חתן. היא רוצה לקרוא בתורה, לעלות לתורה. אומר לא תעלה, הם פני כבוד ציבור. אפילו שזה הילדים שלה, זה כבוד ציבור. אבל אין כאן חשש שכל בה יישאר ואה, ואין כאן חשש של מחיצה. דחוק, אבל הקושיות יותר חזקות. אם לא תגיד ככה, קושיות שלך חזקות. זה לא בא בחשבון ככה. כן? הלכה למעשה אנחנו פוסקים שאם אין מחיצה בבית הכנסת, לא באים לבית הכנסת. תפעל בבית. אין דבר כזה מחיצה, בלי מחיצה בבית הכנסת. לא בא בחשבון. נקלעת על איזה בית הכנסת, אין מחיצה? תלך. אל תתפלל במקום כזה. צריך שיהיה מחיצה רצינית. שלא יראו את האנשים בכלל. אז אמרתי דוחה קצת, אבל מה יש לך לא תרץ? הקושיות חזקות. אז מה תגיד לי שבמצווה אין חשש ומה לך מחיצה? אין תשובות. חייבים לתרץ את העניין בדוחק, אבל הדוחק שווה את הכל. ברגע שאין תשובה זה יותר טוב מהכל. לבוא ולהתיר, להגיד לי שאישה תכנס לבת, יש איזה אחד בקטמון, כן? זה נקרא נבל ברשות התורה. הוא הולך ותופס פסקים ואומר, הנה, מותר להעלות אישה לספר תורה ורק כבוד ציבור, ואנו מוחלים הכבוד ציבור, מעלה נשים לספר תורה. לא פחות ולא יותר, כן. והוא מנפנף בפסקים האלה, ואומר, הנה, היא יכולה אפילו לקרוא אם היא רוצה, בקיצור, בר מינן, כן? או פשוט בכלל. זה מיני עלייה בתורה, ותראה את האותיות, ותקרא, זה באמת, זה נשמע זויה, כל הסיפור הזה. זה משהו פה תקוע. האור לציון פה זה תירוץ נפלא ביותר. וכאילו, בלי זה אתה לא יכול לצאת ראש פה, מה מדובר? בסדר? טוב, עכשיו, אז זאת אומרת ככה, כל מה שדיברנו, אם אישה יכולה להוציא זה אחד לאחד, אישה את בעלה, אבל ברגע שדובר באישה זרה, או שמדובר פה באישה בציבור, לא מתחיל בכלל, אסור באיסור מוחלט, כמו שכתוב באחות ספר תורה בעניין הזה, בסדר? זה א' ב' של הדברים. אגר אנו באים, למקרה של מי? של קטן. האם קטן מוציא ידי חובת מגילה או לא? מה קורה עם הקטן? אז זה המחלוקת תוספות. יפה. זה תוספות במסכת מגילה יוטט וברכות יוטט. שתיהם אותו דף. שם זה קריאת שמה ופה זה מגילה. אומר האם תרד הרבנן מוציא חד הרבנן? מחלוקת ראשונים גדולה, רוב הראשונים בשיטה, הרבה מאוד ראשונים בשיטה שתרד הרבנן לא מוציא חד הרבנן, יחביבי העומר בייחוד בקטן שגדי בספירה בחלק ג' סימן כבב. מה זה עושה ישמה? דעת הרוב הראשונים מעתקים תוספות, רמב"ן, ארי הרשב"א, הריטב"א, ככה כל אלה, אומרים תרד הרבנן לא מוציא חד הרבנן, כן? ככה הם סתמו, אבל יש ראשונים שאומרים שכן. עכשיו, כאן, מה, זה השאלה פה, קטן שמדבר על המרן, איזה קטן מדובר? בפשטות מדובר פה בקטן שלא הגיע למצוות. קידום יד חרש ושוטה. מה מדובר פה בקטן? קטן, קטן, שהוא לא הגיע למצוות, שהוא לא הגיע לחינוך, סליחה. הוא לא הגיע לחינוך, מה זה מדובר חרש, שוטה או קטן? לא מדובר פה בקטן שהגיע לחינוך. וכולם, כולם יודעים לצטט לי, כולל חזון עובדיה, שאם אין מי שיקרא, ילד קטן קורא מגילה בברכה. למה? או מביאים חשוט סמא דחיה, כן? שוט סמא דחיה, ככה אומר שילד קטן יוציא ידי חובה. סמא דחיה זה ספר שלא היה אותו לאף אחד. עיקרי הדת מצטט אותו עד היום. זה ספר ישן, נושן, עם אותיות שבורות, הדפוסים הראשונים שהיו בכדור הארץ. ספר מאוד ישן. והוא כותב את זה, ועיקרי הדת העתיק אותו, וכולם מצטטים אותו עד המשנה ברורה, וגם חזון עובדיה ופוסק ככה וכולם אומרים סמא דחיה. אמר ילד קטן יכול להוציא. נו באמת, אתה פותח בפנים את התשובה של סמא דחיה, אתה רואה שהוא חשב לסמוך על מי שאומר שתרד הרבנן מוציא חד הרבנן. אבל זה לא פשוט בכלל, הוא מביא כל מיני ראיות, כל מיני דברים שאפשר לפרוך את הכל, אפשר מה לדבר, זה לא כזה פשוט בכלל. מה? ברור שזה דיעבד, השאלה אם בדיעבד אפשר לברך, שאלה אם הוא יצא ידי חובה. לא פשוט בכלל להגיד את זה. מה? רגע, הקושי שלנו,
הוא יברך והוא יקרא, זה אי אפשר, כי אם אתה לא יצא בקריאה אז אתה לא עשית כלום. מה נפשך? אתה מבין, זה לא שייך פה, אין פה איזה פתרון. זה בעיה, בעיה קשה. יקרא אחריו מה שהוא אומר מילה במילה, זה הכי טוב, כמו טוקי. הוא יקרא, הוא קורא אחריו, אבל הוא לא יכול להוציא אותו ידי חובה. אבל כולם מצטטים פה, זה קשה, ועוד במשנה ברורה דירשו, התקשו מאוד בדעת המשנה ברורה. איך המשנה ברורה מעיז להעתיק את דברי הסמא דחיי? בוא תראה מה הוא כתב בהלכות חנוכה. בהלכות חנוכה כתב מרן, המשנה ברורה, שקטן לא יכול להדליק הגדול נר חנוכה. אז למה בחנוכה אתה סתום וסתום לך ופשוט לך שקטן לא מוציא, והמקור זה פרי מגדים? אתה מגיע להלכות מגילה, אתה אומר לי שכן? מה השתנה הלכות חנוכה מהלכות פורים? זה סימן תפרש עיני, זה תפרש פתת, 14 סימנים. אתה כבר משנה, מתהפך, מה, אין תשובה לשאלות האלה. וצריך עיון. אין תשובה, ממש אין תשובה. וכל זה בגלל שכשלא רואים ספר, אז אתה מדבר באוויר, אתה מבין? תורה מהשמיים, שמה דהיה, זה נשמע גם איזה שם יפה, וגם נגמר, אין לך עם מי לדבר, כאילו, אני לא רואה את הספר, לא רואה את הדיון. ויש הרבה מה לדבר על הדיון בדברים שלו. עיקר הבעיה שיש לנו פה, האם ילד קטן מוציא ידי חובה יותר גדול או לא? אז יש לנו משנה במסכת ברכות, בדף כף עמוד ב', שם מובא בגמרא, בן מברך לאביו. זאת אומרת, בן מברך לאבא שלו את מה? ברכת המזון. ילד יכול לברך לאבא שלו ברכת המזון. והוא שאביו לא אכל כדי שביעה. זה ברור? אם אבא אכל כדי שביעה הוא חייב מהתורה, מי שחייב מהתורה, איך הוא יכול להוציא ידי חובה את הקטן? איך הוא יכול להוציא ידי חובה? קטן לא יכול להוציא אותו ידי חובה. איך בן מברך לאביו? אומרת הגמרא, והוא שהאבא לא אכל כדי שביעה. זה הדיון בתוספות עכשיו, אבל זה תרד רבנן, איך מוציא חד רבנן? אפילו שהאבא אכל לו כדי שביעה, אבל זה מחלוקת. אבל איך תרד רבנן מוציא חד רבנן? הילד הקטן לא שבע, וגם יש לו חיוב חינוך. מוציא את האבא שיש לו רק חיסרון אחד שלא שבע. איך תרד רבנן מוציא חד רבנן? אז זה התוספות חידשו שמדובר שהילד שבע. שהילד יש לו שבע. אז אם הוא היה גדול אחריו מהתורה, אז יש לו רק דרבנן אחד של חינוך. אז הדרבנן של חינוך מוציא את אבא שלו אחד נגד אחד. אבל אם הקטן גם לא סבא, תראה דרבנן לא מוציא דרבנן. זה השיטה המחמירה. אומר האור לציון, יש לו אלו דרשה, דיבר בזה בדין של נשים בהלל בחנוכה. האור לציון אומר, פשט הרמב״ם בשולחן ערוך, שהעתיקו את ההלכה בסימן קפ"ו, בן מברך לאביו והוא שאביו לא אכל כדי שביעה. למה הם לא יודעים לצטט את דברי התוספות? והוא שהקטן אכל כדי שביעה, שיהיה אחד נגד אחד, ממה שסתמו, משמע שמוציא ידי חובה בכל מצב. ברור, ראיה חזקה, זה סתם הדברים. שולחן ערוך יודע מה, אתה ראית את התוספות, ראית את כל הראשונים, למה אתה לא יודע לדבר? תגידי, בן מברך לאביו, והוא שהקטן אכל כדי שביעה. והוא שאבא לא אכל כדי שביעה, אתם יודעים לומר. תגיד, והוא שהקטן אכל כדי שביעה. מסתם הדברים מראים, שתרד רבנן, מוציא חד רבנן, ככה אומר אור לציון, מה אתה יכול להתחמק מזה? מובן? הקטן שסבא, מה זה? קטן שאכל כדי שביעה. אם הוא אכל כדי שביעה, נשאר דה רבנן, לא? נשאר דה רבנן, אבל רק אחד. חובת חינוך. אבל חוץ מזה הוא דה רבנן אחד, נכון? כמה רבנן אחד? נו, אז מה? מה? הגדול דה רבנן, כולו סבא. והקטן סבא, אבל גם דה רבנן, אז אחד נגד אחד. הוא לא סבא, האבא לא סבא, אבל הקטן סבא. אין עם מי לדבר, אסור להוציא אותו. קטן לא יוציא דאורייתא, דרבנן לא יוציא דאורייתא. בסדר? אל תסתבך, אל תסבך אותנו. זה שאלות חדשות. בוא נשאר בסטנדרט, בסדר? כן, זה שאלות. בסדר? אז זו השאלה פה, מבין לברך לאביו, איך נלמד?
תירוצים האחרונים, תרצו תירוצים בעניין הזה, גם הראשונים, ששנה ברכת המזון. יש רשב"א אומר שנה ברכת המזון. הועיל באפשרותו לאכול כדי שביעה, לכן יש אומרים שיצא. כל מיני תירוצים, אחי קרלב נדחק בזה בסימן ממי, אומר שנה בן לאבא שלו. בן מוציא את אבא שלו, לא אדם זר. משהו מיוחד, בן לאבא, או זה חובת חינוך עליו. בקיצור, דוחקים, תירוצים לא חסר, אבל סך הכל זה מה שיש לנו בעניין הזה, כן? אבל פשט הדברים אי אפשר להתחמק שקצת משמעות יש את רד הרבנון מוציא חד הרבנון, כן? זה אין מה לא מה לעשות עם זה. יש הרבה ריחות בדברים, ממש. יש הרבה מה לדבר בזה, בסדר? נשאיר את זה ככה. לסיכום, לא יצאנו מדי ספק ומדי מחלוקת, ולהלכה למעשה כדאי להחמיר, בלשון המעטה, ולהשתדל מאוד לא לצאת ידי חובה מקטן, אלא לחזור הרם מילה במילה, בסדר? ככה כדאי מאוד לנהוג, וככה צריך לעשות, לא להסתבך בדברים האלה. מה כל מקרה שאבא אמר שבגיעבד מסרף קטן בפרים? מה? שאבא של הרב אמר שבגיעבד מסרף קטן... זה כולם יודעים להגיד. עמד החיים. במניין, זה משהו אחר, לצרף למניין זה משהו אחר. פה להוציא ידי חובה זה משהו אחר, לצרף למניין משהו אחר. לצרף קטן למניין יותר קל, יותר קל מהמחלוקת הזאת, לא קשור לפה. לצרף מניין למניין ילד קטן, שם בהחלט יש מי שמקל בגדול. והמקל יש לו מי לסמוך. לא, לתפילה, ל-18, לקדיש, כן, לעמידה והרבה יותר קשה, אבא פסק בזה שמושב שאין להם רק 9 וילד קטן, יצרפו אותו למניין. כן, פה הוא אמר את זה, בשנה האחרונה הוא אמר את זה בנוגע לסליחות, הוא הביא את זה בהלכות של סליחות, שם זה מובא. ההסבר הוא ככה, שיש לנו גמרא במסכת ברכות, דף ממחת עמוד ב', שקטן מצטרף לעשרה. על מה הגמרא מדברת? מחלוקת ראשונים. רבנו תם אומר זה מדובר על 18. מדבר למניין, קטן מצטרף לעשרה. תוספות מביא אומר מה פתאום, לא בא בחשבון, ומדובר לזימון. בתחילת העמוד היה הלכות זימון, זה המשך העמוד, זה הלכות זימון. זה לא הלכות עכשיו במניין. זה קשור למזימון. זימון, קטן מצטרף לעשרה לזימון, זה לכולי עלמא. שאלה אם זה נאמר למניין רגיל או לא. מרן מביא את זה בשולחן ערוך, אומר ואין להקל בדבר הזה. הביא יש מי שמתיר לצרף קטן ואין להקל בדבר הזה. למעשה, היום יש לנו שוט מן השמיים שאומר שקטן מצטרף. ומרן לא ידע משוט מן השמיים, זה כלל גדול, החידה צועק על זה, שמרן אם היה יודע משוט מן השמיים, היה חוזר בו. באיפה החידה מדבר? תודה רבה, החידה מדבר באישה. האם אישה יכולה לברך על מצוות עשה שהזמן גרמה, נכון? זוכרים? אז מרן פסק בסימן י' ז' שלו, אומר החידה, אם מרן היה יודע ששוט מהשמיים אומר לברך, היה חוזר בו. סבא יוצא בסוללה, ואבי עומר חלק א', כמה תשובות, עד סימן מ' א', איך אתה אומר דבר כזה, ואתה בעצמך אמרת, דנת בזה בשם הגדולים, שיש זה לא בשמיים מי, ולא פסקים הלכות מהשוט מהשמיים. בקיצור, זה כאן הסוגיה. אחר כך יש אבי עומר חלק, אני חושב, היי סימן ת' בעניין הזה, ואז הוא אומר בסוף התשובה, שלמרות ששום השמיים אומר שקטן מצטרף, הלכה לא כמותו. אבל הרב ראובן מרגליות, עליו השלום, והוא היה בקי גדול, היה בתל אביב, עד היום הספרי שלו נמצאת ביד הרמב״ם, הוא הציא ספרים, היה גאון הגאוני, משהו מיוחד. כן, היה ניצול שואה בלי ילדים, והוא אומר שיש לו כתב יד של הרדב"ז שאומר שסומכים על שוט מהשמיים וקטן מצטרף למניין. יביע עומר אומר אני לא מאמין לך. קטני אמנה, לא רוצה להאמין, אין דבר כזה. אבל לימים יצא כתב יד לו בתשמ"ד אחרי תירתו של הרב. מישהו לקח יוזמה בבני ברק והדפיס את התשובות האלה, וזה נקרא היום שוט הרדב"ז חלק ז'. מפורש, יש תשובה כזאת, והוא ככה פוסק. אומר ששווה שוט מהשמיים יכריע במחלוקת הראשונים, ויכריע את הסוגיה שהסוגיה דיברה למניין ולא לזימון, אלא גם למניין קטן מצטרף.
מה אכפת לי עוד איזה רדבז? בסדר, זה פוסק, מה אני מחייב אותי? הרדבז הוא משמעותי מאוד בעניין הזה. שהרי כל הכללים שנאמרו לי, פשט וקבלה, הלכה כמו מי, מאיפה זה בא? מהרדבז. מגן אברהם סימן קפה העתיק תשובת הרדבז, וממנו יצא הוראה לעולם, כנסת הגדולה, וממנו יצא הוראה לעולם. מחלוקת זוהר וגמרא לרק הזוהר, על מחלוקת פרש וקבלה, כל הפרטים, זה היה הכל כתוב ברדבז. שזה משמעות כבדה לרדבז, כי הוא בא לכללים. והוא אומר לך שכשיש מחלוקת בראשונים, שוט מהשמיים יכריע. נכון ששוט מהשמיים לבד אני לא פוסק עם אותו, אבל כשיש מחלוקת, יש לו כוח הכרעה. זה מבעלי התוספות, שוט מהשמיים זה בעלי התוספות. אז אחרי שהרדבז אומר דבר כזה, זה משקל. אתה לא יכול להגיד לי, אני לא רוצה לפסוק כמו הרדבז. מי אתה? מה אתה? מאיפה באת? כל הכללים זה בא מהרדבז. הוא עשה לך כללי פסיקה בעניינים האלה. כל ההוראה ממנו יצא. ואם הוא בא אומר לך שכשיש מחלוקת בפשט קבלה תכריע, הוא אומר לך גם כן זוהר יכריע, הוא אומר לך שיש מחלוקת בפשט, שוט מהשמיים יכריע. אז מה שהחידן ניחש מדעתו, זכה לכוון לרדבז. מובן? מה שהחידן אמר, איפה? בנוגע לנשים במצווה, זה עשה שהזמן גרמה שהשוט השמיים יכריע, אומר לך, אתה אומר בעצמך שלא פוסקים כמו שוט השמיים, לא בשמיים מי? אומר להכריע בין פוסקים, כן. אז מה, אנשים יכולים לזמן למה? מה? אנשים ספרדות ואחורה לסוכה, לא, כל הסוכה. מי שמברך, אתם לא מוכים בידה. כן, ככה יוצא לנו. כן, יש מה לדבר. וגם אנחנו דיברנו על זה שיש משמעות ברורה בשולחן ערוך, בסימן תף קוף פי תת. שם מדובר בנוגע לתקיעת שופר לנשים. האם לתקוע שופר לנשים או לא? רוב הראשונים אוסרים ואומרים שזה אסור, זה חילול יום טוב, ולא תוקעים לאישה. כי פטורה ולא תוקעים לה. הראש חולק על כולם ומתיר. אומר מרן, היות שהראש חולק, יש על מי לסמוך ואפשר לתקוע לה בשופר. כן? אבל אומר לי, ים ברכה לא לברך. למה? אומר לי הבית יוסף, היות שרוב הראשונים אוסרים לתקוע, אז אי אפשר לברך. נשאלת השאלה, מה עובר עליך? הרי מצוות עשה שעשמה גרמה, אנשים לא מברכים להם. מה קשור עכשיו אתה שאסור לתקוע להם? אפילו אם כולם יגידו מותר לתקוע, אסור לברך, כי הרמב״ם אמר, מצוות עשה שעשמה גרמה, אנשים לא מברכות, כמו בציצית. הבאת את זה בסימן י"ז. מפורש רואים שמרן חזר בו, וסבר שנשים יכולות לברך, מצוות עשה שעשמה גרמה. לא ראיתי אף אחד שיעיר את זה. לא משנה, אבל יש ישות מהשמיים, זה חשוב. אנחנו לא מחפשים קולות, שמע, אני לא אכפת לי להגיד שישה לא תברך. אבל כאן אנחנו מדברים בעצם העניין, האם קטן, כן, מצטרף למניין, לא בשעת הדחק. אז אנחנו רואים פה דבר גדול שרואים שהוא מצטרף. יש לנו, עוד יש לנו כאן סברה נוספת שאבא הביא אותה, ומצאנו לו רואיות גדולות בעניין הזה. אומר, יש לנו כלל גדול שבשאלה במציאות ברוח הקודש או נבואה או מן השמיים יכריעו. זה אותו יביע עומר בחלק א'. מה הדין שאלה במציאות? הכל מתבסס על דברי המאירי והרשב"א. כאן יש לנו מה הדין? ככה, השאלה הייתה מיכל בת שאול מי יותר אותה לדוד? מיכל בת שאול התחתנה עם דוד במאה עורלות פלישתים. נכון? הגמרא בסנהדרין מעריכה שזה לא מקדש במלווה, מלווה בפרוטה, כי המאה עורלות פלישתים ראויים לכלב במקום דוגלי, אז זה שווה פרוטה, היום זה לא פרוטה, דוגלי הבנתי שזה עולה מאוד יקר, אז זה שווה הרבה כסף, ובזה קידש את מיכל בת שאול. שאול טעה בהלכה, והוא חשב שזה מקדש במלווה, אינה מקודשת. אבל היה כאן טעות, ובאמת מקודשת. זה החידוש פה של פלטי בן לאיש. בא פלטי בן לאיש, חתנו של שאול, מחתנים אותו, נותנים לו את מיכל לביתו של שאול לאישה, והוא יודע שההלכה שלו כמו שאול, והוא יודע שאסור לו לגעת בה. זה פלטי בן לאיש, נכון? סליחה, מה פלטי בן לאיש? פלטי בן לאיש זה גלגול שלו. מה? מה זה היה? פלטי בן לאיש. מי היה השני שניכר את העיניים? שבא לו אישה כמה פעמים עם השטן, איך קראו לו? הוא היה גלגול של פלטי בן לאיש.
אמין את יא בן הרש, מתיה בן הרש, הכל בסדר. פלטי בן לאיש זה פלטי בן לאיש, ועמד בניסיון. 7 שנים היה בבית עם מיכל, ונעץ חרב בינו לבינה, ולא התייחד איתה, שהוא דלת פתוחה. יותר מיוסף, הגמרא אומרת, כן. ניסיון שלה יותר מיוסף. אז זה מעלה גדולה, אבל בכל זאת בעיניים הוא לא יכל לשלוט, שבעיניים הוא לא שמר כל כך, אז לכן היה צריך לחזור בגלגול אצל רבי ציבי מתיה בן הרש, שניכר את העיניים על ניסיון שהיה לו. גלגול של פלטי בן לאיש. בקיצור, פלטי בן לאיש לא נגע בה. אחרי 7 שנים, אבנר בנר חוצה את הקווים, מסתכסך עם שאול ועובר לדוד. שולח לדוד אבנר בנר, אומר לו, אני רוצה לעבור אליך, אתה מקבל אותי? אמר לו, בתנאי שאתה מביא לי את מיכל אשתי. תביא לי את מיכל, מבצע צבאי, כן? זה היה רמטכ"ל של ראש הצבא, שר הצבא של שאול. הוא חוצה את הקווים ועובר לדוד, מביא לו את מיכל. וככה מיכל הופכת להיות אשתו של דוד. מי התיר לדוד את מיכל? אשת איש שהסתתרה, הייתה עם מישהו אחר 7 שנים. מי אומר לך שלא נגע בה? אומר הרשב"א והמאירי על פי נביא. נתן הנביא העיד בפניו לדוד, אמר לו, אין לך חשש, לא נגעו בה, הכל בסדר. מפורש, זה מדרש רבה יפה, זה מדרש רבה מפורש בפרשת וארא. השב אשת האיש כי נביא הוא, וכי רק לנביא צריך להחזיר את אשתו, ואם הוא לא נביא לא מחזירים את אשתו. אז אומר המדרש, אמר אבי מלך, אמר אבי מלך למי? לקדוש ברוך הוא, מי יעיד לו שלא נגעתי בה? הוא כן נגע בה, אבל שלא עשה יותר מזה. אמר לו, ממשמו שעדיין היה שם, אמר לו, השב אשת האיש כי נביא הוא. הוא נביא והוא יודע שלא היה כאן איסור של, לא נאסרה עליו. רואים שעל פי נבואה, זה ממש מדרש מפורש, רואים שעל פי נבואה מבררים מציאות. אם ככה, אז אותו דבר גם פה. יש לך כאן שאלה גדולה, האם קטן מצטרף למניין או קטן לא מצטרף למניין, נכון? אז מה אתה אומר לי? מהשמיים יכריעו, יש כוח לשמיים פה מאוד חזק. למה יש כוח לקטן, לשמיים חזק? מה נידון? האם יש פה קדושה של שכינה או לא, נכון? מי יש לך יותר מהשמיים שיכריעו שיש פה שכינה? אם בשמיים אומרים לך שיש פה שכינה, אתה מתווכח? מה הוויכוח בין הראשונים? האם יש פה שכינה שיש קטן או אין? אז ודאי שבשמיים יכריעו. ככה אבא טען בדבר הזה. כי זה בירור מציאות. בסדר? מצאתי לו ראיה חזקה מאוד בדבר הזה. אנחנו קודם כל רואים מרב קטינה בגן עדן, שהוא בגמרא במנחות, בדף מ"א, שהוא אומר לו שמענישים על עשה. המלאך אומר לרב קטינה, מלאך אומר לו, אנחנו מענישים על עשה. הוא אומר, לא בשמיים, מי הרשה לכם להעניש? תשמע, אל תתווכח. זה מה שקורה בשמיים, אתה שואל אותי שאלות עכשיו. מי שלא מחייב את עצמו בעשה, מענישים אותו, כן? אבל אני מצאתי לזה גמרא מפורשת ממש, שלא שייך לומר לא בשמיים, מי על בירור מציאות. איפה זה היה? ממש גמרא מפורשת יש על זה. לא, רגע, נו, איפה זה היה? שנייה אחת. בנגמרה, לכמה אני מנסה לזכור, נראה לי בנדרים דף כף. מפורש. בנדרים, יש גמרא מפורשת על זה, ששואלים מה המציאות, כן? נראה, אני אנסה להיזכר, אני, כן, כנראה לא רשמתי את זה עוד, אבל יש לנו ראיה מהגמרא בנדרים מפורש, תביא רגע גמרא, נדרים, כן. מצוין, דף כף עמוד ב'. נו מהר, מה, אנחנו ככה? גמרא מפורשת בנדרים כף עמוד ב' שבירור מציאות שואלים בשמיים. מבררים, יודעים מה יש בשמיים. בואו נראה מה הסוגיה, נראה מה קרה שם. שנייה אחת, לא נורא קצת זה. מה?
כאומרת הגמרא, כן, הגמרא אומרת, מלאכי השרת פה, מה יש בגמרא? מלאכי השרת, מן מלאכי השרת רבנם. כן, כאן הסוגיה אומרת, ארבעה דברים, אמר רבי יוחנן בן דאבי, ארבעה דברים סחו לי מלאכי השרת, שכל, יש, אם אדם לא מתנהג נכון בסימן רשמם, בצניעות, יוצאים ילדים לא טובים, חיגרים מפני מה, מבינמים מפני מה, וסומים מפני מה, כל זה, זה הסוגיה. אומר לו, אוקיי, נשאל את השאלה, מה זה סחו לי מלאכי השרת? מה, אתה פוסק הלכות מהשמיים? נכון? כי זה סוגיה פה, ויש מי שחולק על זה. וההלכה נפסקה, שולחן ערוך פסק, הרמב״ם פסק, לא ככה, אבל מרן החמיר, ואמר שזה אסור כל ההלכות האלה. נשאל את השאלה, מה אתה פוסק הלכות ממלאכי השרת? אומר לך, זה מציאות שמספרים לך סיפור, שזה העונש וזה המצב. מה אתה בא מתווכח איתי? הוא אומר לי, לא, אדוני, אני חושב שזה מותר. אחרי שמלאכי השרת מבררים לך, ואומרים לך, חיגרים למה יש. וכל זה, כל זה בגלל זה, אז אתה רואה שמרן פסק את זה להחמיר, אתה רואה ראייה מפה ש... שמלאכי השרת מחרים. הגמרא אומרת, אמר רבי יוחנן, זו דברי יוחנן בן דאבי, אבל המוחכמים אין הלכה שלו, אלא כל מה שאדם רוצה לעשות באשתו עושה. רמב״ם פסק ככה, כל מה שאדם רוצה עושה, מרן נחמיר. מרן פסק שעשו. מרן יצא נגיד הרמב״ם בהלכה הזאת ברשמים. ולמה המלאכים? אז אתה רואה שמלאכי השרת שומעים להם בבירור מציאות. מה אתה מספר לי, אומר לי, מלאכים, אני לא מתחשב במלאכים, אני רבי יוחנן, אומר, אדוני, אין לך מה לשחק פה. זה כתוב, זה מלאכי השרת אמרו לך, נגמר, כמו שבגמרא עם רב קטינה, אומר, מה אנשים על עשה אותו, אגב פה, זה ראייה מעניינת, בגמרא בנדרים דווקא. אז זה הבעיה אומר, ראייה מפה, אז מלבד העניין ששוט מהשמיים יכריע, או זה בירור במציאות, אם זה בירור במציאות, אין מה לדבר. כן? בכל זאת אבא לא אוהב להקל, ודאי לא מחפשים קולות, לעניין סליחות ויעבור, ולעניין קדיש, ובמושב שאין שם עשרה, קבוע, אז הוא אמר לעשה את זה, ולסמוך על קטן שיצטרף למניין. אבל בהחלט שיש מה לדבר שקטן יצטרף למניין, בסדר? ואם הרן היה יודע את זה, היה חוזר בו. אם הרן היה יודע משוות שמיים, חוזר בו. מי שטוען את הטענה הזאת, זה אחידה. נוסף להחידה, אנחנו מחזקים אותו שהוא לא ידע שזה שוט מהשמיים, ונוסף לה עוד עניין, שזה לא איזה הלכה אם אישה יכולה להוצאת בידי חובה במצד של זמן גרמה. זה בירור מציאות, אם יש פה שכינה או לא. מי יש לך גדול מהשמיים שיגידו לך שיש פה שכינה, מה אתה רוצה? מי שכותב את זה גם כן זה דברי יציב. גם כותב שכוח, יש כוח בבירור מציאות בעניינים האלה. בסדר? אישה שתברך על מצד של זמן גרמה. זה חידה. מה? חידה, זה חידה. כי דמה בלשון בגלל השמיים. בלשון השמיים זה אשכנזית, זה לשיטתו. לא קשור. הוא לא קשור, הוא שואל בשמיים ועונים לו תשובות. זה לא מציאות שם. שם זה לא מציאות. אמרתי ששם האחידה דיבר לא במציאות. וגם, ואפילו האחי, הוא אומר, אבל אומר, הדבס גם אומר לי, לא בגלל מציאות, אומר לי כוח השמיים להכריע במחלוקת ראשונים. ככה השיטה שלו. אבא הוסיף את העניין של המציאות שזה יותר קל פה. זה לא כתוב באף מקום, לא שזה מכותבים את זה. מה יהיה מסע עם רישוע? מה, מה, מה? מה יהיה מסע עם תמוש לחנאי וכל ה... יפה. אז התירוץ הוא שברגע שיש רוב חכמים, כן, ודאי, לא בשמיים מי, אנחנו לא נשחק פה, מה השאלה? ברגע שיש פה אחרי רבים להטות, אסור לך לפסוק הלכות מהשמיים. וחוץ מזה, זה לא מהשמיים, אלא בת קול. אין משגיחים בבת קול, אבל אם זה לא בת קול, כן משגיחים. זה תוספות, הרבה ראשונים. זה גמרא גם בעירובין דבב, זה עריכות גדולה. אבל זה כשיש לך רוב ממש, שמתאספים רוב חכמי ישראל, פוסקים עליך, יש לך סנהדרין, יבוא מהשמיים, יחנקו על הסנהדרין, נדחים דבריו. אין לי מי לדבר, אחרי רבים להטות. אבל ברגע שאין לך רוב, שזה מחלוקת פוסקים שאחד לא רואה את השני, ואחד, כל אחד, בדרך כלל זה אשכנז, זה ספרד, זה בדרך כלל ככה עובד. תוספות נגד ריף ורמב"ם, זה ככה עובד. זה שתי שיטות לימוד. בעלי התוספות זה סוג, זה תורת אשכנז ויש תורת ספרד. כל אחד למד בצורה אחרת. דרך כלל זה עובד ככה, המחלוקות. שתי בתי מדרש, כל אחד למד אחרת. אין לך פה אחרי רבים להטות דבר ברור לבוא ולומר.
שזה אבי עומר בחלק וב, יורד היה סימן יוד, יוד בית, אריכות. זה, לכן ברגע שאין לי רוב פיזי אחרי רבים להטות, למחלוקת, אז לכן יש כוח בשוט מהשמיים להכריע. אבל אין משגיחי בבת קול, תנורו שנחנאי, אין לי מי לדבר, יש לך רוב בסנדרין, זה זקן ממרה. אפילו זקן, כן? זה בעיה, הוא לא יכול להורות נגד רוב של סנדרין. היום בפוסקים אין לנו רוב כל כך, זה מחלוקת, אבל ודאי שזה לא רוב דאורייתא, ולכן אנחנו תקועים פה ואין לנו מה לומר, לכן אני אומר, יש כוח בשמיים להכריע. בסדר? אבל אף אחד לא יחלוק על המושג הזה שאין משגיחים בבת קול. אבל מלבד זה שומרים שלא משגיחים בבת קול, אבל מהשמיים שזה לא בת קול, כן שומעים. זה... כל זה בדעבה שאין דבר... כן, מי מחפש את זה ומי מדבר על זה. אבל זה דבר גדול. מה דבר גדול? אנחנו משתדלים מאוד להחמיר, לא לקרוא י' ג' מידות בטעמי המקרא. כן, משתדלים בעוד נגד מרן. אבל ברגע שיש לך קטן, תעשה טעמי המקרא, לכתחילה. הרי מה הסקנו שמעיקר הדין מצטרף למניין? אז אני אעשה טעמי המקרא עם... בהתגמל מידות. גילת, פשוט לכתחילה ממש, אין בעיה. קטן איזה גיל? 7-8? לא, מדובר פה בקטן שהגיע לחינוך. תראה, אם אין קטן כמה סליחות, אתה מסודר. כן? לא מדובר בילד שלא הגיע לחינוך. לעניין סליחות, ההגעה לחינוך היא מאוד מהר. מה נסע? בסוף, 8, 9? 6 אפילו. כאילו 6? כן, סליחות כל אחד יכול לבוא. אם הוא מבין, בשאר המקומות זה 9 בדרך כלל, אבל סליחות זה כמו כלום, הוא הגיע לחינוך, הוא מגיע, הוא אומר לך סליחות, כאילו תפילה, בקשה, בזה מתחברים מיד, זה לא צריך להיות לזה גאון בשביל זה. לא, זה לא סיפור, לכן, עצם הדבר שאתה רואה ילד שקם לסליחות, הוא יודע קרוא וכתוב, הוא יודע להגיד סליחות. אבא שלא הקים אותו. מה? הילד נוטה לנות לך לאבא שלו. מה הוא רוצה? זה... לא פשוט, אבל הוא יודע לומר, הוא לא יושב שם, הוא לא יושב שם ונרדם. נפלים היה בנת, בשבת אתה ילדים קטנים ונרדם לו. זה מה יהיה. אז שם באמת הוא לא מבין בכלום. כאן הוא מבין, אתה רואה שהוא אומר סליחות, אתה רואה שיש לו משהו בזה. הוא אומר סליחות, יודע להגיד חתן ופניך, אני יודע מה. זה קשה להגיד שהוא לא מבין. זה בקלות עם חינוך בזה, זה לא כזה סיפור. רק יש בעיה אחרת, צריך שיהיה גוף נקי. מגוף נקי זה מאוד בעייתי עם ילדים, זה חינוך, הכל תלוי בחינוך בבית, זה לא קשור למשהו אחר. אז זה עוד דבר, צריך שיהיה גוף נקי, בדרך כלל, כמו שאבא מדבר הרבה, חייב להיות ברז שטיפה בבית וכדומה, אם אין דבר כזה, אז זה דבר שהוא חסרון גדול. חינוך, מחנכים אותם לזה. כן? צריך להשתדל לחנך אותם לזה, ואז הכל בצד היותר טוב. לא ברור, כן, אני אשאר. ענניה, בן הקשה אומר, הקדוש ברוך הוא.